לפני שנראה לכם את הטבלה בה מופיע מינימלי אורניום, פגישה טובה עם אטום, איראן, עמלק, נראה מה שרזל אומרים במסכת סנהדרין, פרק חלק קצת, גזיין עוד ב', כן רב אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, נגלים, אם לאו, אין נגלים. אמר לרבי יהושע, אם אין עושים תשובה, אין נגלים, אלא הקדוש ברוך הוא מעמיד להן מלך שגזרותיו קשות כאמן, וישראל עושים תשובה ומחזירן למוטב. כן, עניין. כן, עשינו גימטיה על המילים, המלך הקשה כאמן, זה 95, 415, 620. עשינו גימטיה של ברק אובמה עם איראן ביחד, 358, 272, 620, לא יאומן. יחד עם זה, כדאי להעיר שכתר זה קראון, כמר, באנגלית כן, זה 620, אבל כפי שרי אומר, אם לא שומרים את המצוות הזה כרת, גם 620. ידוע 613 מצוות מהתורה ושבת רבנן, 620, וגם ידוע שיש 620 אותיות בעשרת הדיברות. אם כן, 620 מספר חשוב, כזוכים, זוכים לכתר, אם לוחס שלום כרת, כן. אם כן, נראה את הטבלה, טבלה מעניינת, משמעותית, ונראה שהיא מופיעה באמת בחלק ממש קטן בתורה, שזה עושה אותה גם משמעותית. אם כן, מה אנחנו רואים פה? אם כן, אנחנו רואים פה ממש בשטח קטן ביותר, 30, אתם רואים 30 אותיות בשורה סך הכל, שבהם מופיע המילה אורניום, אתם רואים פה את אורניום, הפגישה הכי טובה, כנוע זה מינימלי בתורה, הפגישה הכי טובה עם אטום. יחד עם זה, מופיע פה איראן, אפילו מאיראן, ואפילו הנשיא שלהם, רוחני מופיע פה. יחד עם זה, מופיע פה האיסלאם, ידוע שזה הכוח שלהם, וזה עם נכון ישראל, וזה העמלק, ידוע העמלק, זה אלו שעושים חסלת ישראל, העמלק שעושה לו כדמו של החלב. אבל גם חשוב לדעת שהעמלק מתחזק מהעבירות בישראל, בעיקר חילול שבת, פגיעה בצניות, כן, אשר ככה בדרך, יתם אותם בקרי, משכב זכח בשחזרים. אבל באותו מקום, השנה, מעניין, שנה תפשיטה אל בר, שאליה נכנסים ראש השנה, וגם שנה שמסוגלת למשיח, אבל הכל כיוון על ידי שמירת התורה והמצוות, כפי שראינו. זה לעומת זה. אם כן, טבלה מאוד חשובה, באמת ייתן השם ש... נעשה תשובה. מעניין מאוד שפה מופיע גם היסוד של השוואה, בדיוק בפרשה הזאת בספר ביקרא, והתוודה שחטא עליה והטיב האשמו. מפה לומדים שהתשובה זה יסוד התשובה, וידוי, שינוי מעשה, וכן חרטה, שם, אשמה נפש היא. כן, טבלה מאוד חשובה, וגם כמובן אקטואלית לימים אלה, ראש השנה, אם כן חשוב מאוד שנעשה תשובה, כמו שצריך את הבידוי ושינוי מעשה, חרטה כפי שכתוב, ואז נזכה עם ירצה השם לביאת משיח במהרה בימינו, אמן.